خلاص. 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 اوكي. تجيب لي كتاب خالص. اوكي. تمام مولي. دينا يا باشا المتجرف. يماني مول متجرف شمالي. رجع. سوكا برجع. شو نوتن جيب. נותן ג'ב, אני אזרוק את זה, או שאני אזרוק את זה, הראש שלו צריך להיות מחוץ לפאור פאנץ שלי. עכשיו, הוא צריך לעשות כמובן את הג'ב עם הצד. הוא זורק, אני יוצא לי מכה, הוא לקח הצידה. מפה הוא נותן 1, 2, ממשיך, 1, 2. הוא נותן את זה בצד הזה. שוב, הוא נותן ג'ב. פה, הוא יוצא לי מכה. 1, 2, אני מסתובב אליו, אני מקבל פה 1, 2. עכשיו, זה כמובן יתחיל, זה לא ישר יתחיל, אבל הוא יבדוק אותי, הוא יבדוק אותי, הוא יגע לי ביד, יגע לי ביד, תן לי מכה ליד, תן לי מכה ליד, לאיזה שלב אני אביא ליד השנייה. או, זז, ומי פה עכשיו, 1, 2, אני מסתובב אליו, 1, 2, אני מקבל את המכות מצד שני. נדגים את זה גם מפה עוד פעם, עוד פעם הוא עושה לי טפינג על היד, מעסיק לי את היד, מעסיק לי את היד, איזה שלב אני מוציא את היד, ואז הוא מסתובב, 1, 2, אני מסתובב אליו, אני מקבל עוד 2. תודה, נתנאל.